פעמים רבות אנחנו נמצאים במצב שאנחנו צריכים שלום. לפעמים בבית, לפעמים בעבודה, לפעמים בחברה. כשיש מחלוקות, יש קינה, יש הקפדות, זה הורס כל חלקה טובה. איך זוכים לשלום? אומר רבנו, על ידי נרות של מצווה זוכים לשלום. כשאדם מדליק נרות של מצווה בשמן זית, נרות שבת ונרות חנוכה, נר הבדלה. כשאדם זוכה להדליק את הנרות משמן זית, ומכוון בזה לכבוד השם, או מדליק נר לכבוד הצדיק, על ידי זה ממשיכים שלום בעולם. שמן זית, נרות משמן זית, שמיועדים למצווה, ממשיכים שלום. לכן כשרואה אדם שהדינים מתגברים, המחלוקות, ההקפדות מתגברות באיזשהו עניין, יקפיד מאוד להדליק נרות משמן זית. ואם עכשיו זה לא שבת ולא חנוכה, שידליק נר לצדיק. ואם יש לו נר לצדיק, שידליק נר לעוד צדיק. אפשר להרבות בזה, אין שום בעיה בזה, אדרבה. ההדלקה של נרות בשמן זית מרבים שלום בעולם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.